הזמנה לנועם היו לי 2, אבל חתיכה, אז בואו נראה לכם מה היא קיבלה. וחידשנו את חרוזי המזל, אז היא זכתה בפעם האחרונה בחרוזי המזל האחרונים. נחזיר אותם בקרוב. טוב, זה מה שיצא לה, אז עכשיו נראה לכם. טוג, מתנה שאני הוספתי לה, סרגל, הוספתי לה את זה גם. שושי 6 שקלים ליחידה אחת. היא הזמינה את זה. הנה 2 קופות של חרוזי מזל, אז זה מה שיצא לה. זה היה פשוט קטן, זה בלי שיער. היא רצתה ממש פופית, אז היא קיבלה פופית בחרוזי מזל. השתדלתי לשים לה את החרוז של הפופיטים. סקווישי קטן זה יצא בחרוזי מזל. ולכל ההזמנה היא גם הוסיפה כלי ירקרק כזה, לא מתקלקל במהירות, כמובן. ופתק תודה, אז בסך הכל הזמינה 2 קופות קטנות, זה היה מפעם קודמת. כמו שאמרתי, היא האחרונה שהשתמשה בחרוזי מזל. והיא הזמינה רק סקווישי קטן ו2 קופות קטנות. וזהו, בואו נחזיר לה את זה לשקית.